שלום. ברוך הבא, נתן. ברוך הבא. שלום. ברוכה הבאה. שלום, ברוכה הבאה. שלום, ברוכים הבאים. שלום. ברוכים הבאים. יפה, שבו. ברוכים הבאים, תלמידים. השלום לכם. שלום רב. יפה, יפה. יעל. הנני. יעל, יפה. נתן. הנני. יפה. דבורה. הנני. כלב. הנני. רבקה. איננה. איננה. אברהם, לך אל הדלת. פתח את הדלת. פתח את הדלת. טוב. צא מן הבית. צא. בוא. יפה, טוב. סגור את הדלת. סגור את הדלת. לך אל החלון. היה החלון. יפה, פתח את החלון. טוב. סגור את החלון. טוב מאוד. כלב, קום. לך אל החלון. פתח את החלון. כלב, קום. לך אל החלון. פתח את החלון. פתח את החלון. טוב. לך אל הדלת. פתח את הדלת. טוב. צא. צא מן הבית. טוב. בוא, בוא אל הבית. טוב, שוב אל הכיסא. יפה מאוד. יעל, קומי, קומי. לכי אל הדלת. סגרי את הדלת. יפה, סגרי את החלון. טוב, שובי אל הדלת. יפה, פתחי את הדלת. טוב, צאי מן הבית. צאי. נתן ודבורה, קומו. צאו מן הבית. צאו מן הבית. יפה. סגרו את הדלת. טוב. בואו. פתחו את הדלת. בואו אל הבית. יפה. גם יעל. בואו. טוב, טוב. שבו. טוב מאוד. שבו. יפה. דבורה, קומי. לכי אל החלון. פתחי את החלון. טוב, סגרי את הדלת. טוב, שובי אל הכיסא. שבי. כלב ונתן, קומו. לכו אל החלון. סגרו, סגרו את החלון. סגרו את החלון. טוב, לכו אל הדלת. פיתחו את הדלת. טוב, פיתחו את החלון. יפה. שובו אל הכיסאות. שבו בקרקע. יפה, טוב. טוב. קומנה, יעל ודבורה. קומנה, יפה. לכנה אל הדלת. צאנה מן הבית. צאנה מן הבית. טוב. בונה. בונה אל הבית. יפה. סגורנה את הדלת. סגורנה את הדלת. לכנה אל החלון. סגורנה את החלון. טוב. שובנה אל הדלת. שובנה אל הדלת. טוב. פתחנה את הדלת. טוב. שובנה אל הכיסאות. יפה. שבנה. קומו. יפה. שבו על הכיסאות. טוב מאוד. טוב. עתה מנוחה לנו. מנוחה לנו. عشرة رجعيم. عشرة رجعيم. تلميذين تلميذين شوفوا كلتها منوخة. كلتها منوخة شوفوا. طوب طوب. يعل أيه هنعرى أشير أحريه عز. أيها نعرة أشير أحريه عز. يافي. هي نعرة أشير أحريه عز. توف. كليف. أيه حسوس أشير بدرخ. أيه حسوس أشير بدرخ. توف. توف. شيف. دفورا. איה החמור אשר בקרקע. איה החמור אשר בקרקע. יפה. בקרקע. טוב, שבי. נתן, איה העץ אשר בשדה. טוב, זה העץ אשר בשדה. יפה. יעל, קחי את הנער אשר תחת הפרה. קחי את הנער אשר תחת הפרה. הוא האיש אשר על העז. קחי את הנער אשר תחת הפרה. יפה. יפה. קחי את הנער. טוב. שימי את הנער על החמור אשר בדרך. שימי את הנער על החמור אשר בדרך. טוב. כלב, קח את הפרה אשר ליד הבית. קח את הפרה אשר ליד הבית. יפה. שים את הפרה לפני הלוח. שים את הפרה לפני הלוח. איה הלוח. איה הלוח. יפה. זה הלוח. טוב. טוב. שב. יפה. דבורה. קחי את הסוס אשר לפני הלוח. טוב. קחי גם את הגמל אשר במדבר. טוב. שימי את הגמל ואת הסוס על הבית. יפה. טוב. שבי. נתן, קח את הנער אשר על החמור. קח את הנער אשר על החמור. טוב. שים את הנער על הכיסא אשר על הבית. יפה, טוב. שב. יעל, קחי את האישה אשר תחת השולחן. טוב, היא האישה אשר תחת השולחן. שימי את האישה על הכבש אשר בדרך. שימי את האישה על הכבש אשר בדרך. טוב, טוב מאוד. שבי. כלב, קח את העץ אשר בשדה. קח את העץ אשר בשדה. איה השדה. קח את העץ אשר בשדה. מה יש בשדה? יש פרה ועץ. קח את העץ אשר בשדה. טוב. שים את העץ תחת השולחן. שים את העץ תחת השולחן. איה השולחן. זה הלוח. זה הקרקע. איה השולחן. זה השולחן. שים את העץ תחת השולחן. טוב. טוב מאוד. שב. דבורה, קחי את הגמל אשר בבית. טוב. שימי את הגמל על הכיסא אשר במדבר. טוב. קחי את האיש אשר לפני הכיסא. טוב. שימי את האיש תחת העץ אשר לפני הבית. יפה. טוב, שבי. נתן, קרא את הדבר הזה. קרא. זכר. טוב, זכר. זכר. דבורה, קראי את הדבר הזה. נקבה. נקבה, טוב. זכר, נקבה. יעל, חמור, זכר או נקבה? זכר. זכר, טוב. חמור, זכר. כלב, עז, זכר או נקבה? זכר. העז, נקבה. נקבה. נתן, נערה, זכר או נקבה? נקבה. נקבה היא. טוב. נער, דבורה, זכר או נקבה? זכר. יפה, זכר הנער. יעל, עץ, זכר או נקבה? העץ. נקבה. העץ, זכר. זכר העץ. טוב. כלב, פרה, זכר או נקבה? נקבה. נקבה היא. טוב. טוב. דבורה, פר, נקבה או זכר? זכר. זכר. הפר, זכר. טוב. נתן, סוס, זכר או נקבה? זכר. זכר הסוס. טוב. יעל, אישה, זכר או נקבה? נקבה. נקבה היא. יפה. כלב, כבש, זכר או נקבה? נקבה. זכר הוא. זכר הוא. טוב, טוב. נתן, זקן, זכר או נקבה? זכר. זכר. הזקן, זכר. טוב. יעל, גמל, זכר או נקבה? זכר. זכר. זכר או נקבה. גמל גדול, גמל גדולה, גם זכר, גם נקבה, גמל. דבורה, איש, זכר או נקבה? זכר. זכר. טוב. טוב. כלב, קרא, מה כתוב? בקר. בקר. טוב. בקר. בקר. יעל, קראי, צאן. צאן. טוב מאוד. צאן. בקר, צאן. נתן, בקר או צאן? בקר. בקר. טוב. דבורה, צאן או בקר? צאן. צאן. העז, צאן. יפה. כלב, צאן או בקר? צאן. צאן. הכבש, צאן. טוב. יעל, צאן או בקר? בקר. בקר. יפה. צאן או בקר? צאן. צאן. העז, צאן. צאן או בקר? צאן. צאן. טוב. הפר, צאן או בקר? בקר. בקר. יפה. צאן או בקר? בקר. לא, צאן היא. צאן. צאן. יפה. טוב. בקר, הפרה והפר, בקר וצאן. הכבשים, העיזים, צאן. טוב. הקץ, הקץ. לכו לשלום, צאו מן הבית, לכו לשלום. שלום. שלום.